Oké. Oké. Oké, we gaan zien met de squat of professor de squat. Oké. עכשיו עם הטאצ'דאון, את זורקת, תחזירי, אחרת לא יראו את הרגל שלך. פה, פה, כן, יפה, בדיוק. יפה, אחד. שתיים. שלוש. יפה. ארבע. חמש. קואורדינציה. יפה, שש. שבע. תשע ועשר. יופי, נשאר לנו בק לנג'ים, את הולכת עם הרגל אחורה. אחת. יפה, תוך כדי. שתיים. יפה. שלוש. ארבע. חמש. שש. תחזרי טיפה קדימה. שבע. בדיוק. תשע ועשר. הופה. כל הכבוד.